פרסים. הפרס הראשון שאנחנו רוצים להעניק הוא פרס, שניתן כל שנה על ידי גברת ארליץ. אני זוכרת שבמעמד שאני קיבלתי את פרס ארליץ, אני התרגשתי עד מאוד. היא הייתה אישה מאוד מרשימה, ותכף עוד נדבר עליה. לצורך לעניין חלוקת הפרס, אני מזמינה את עורך דין שמרון, שהוא מנהל העיזבון, את נאווה, שהיא החברה שלי בוועדה, יחד עם אמירה ואילנה, שאני מודה להם עכשיו על כל ההתנהלות שלנו. הפרס מוענק השנה ליושפט פה, שנבצר ממנו להיות פה היום נוכח מסיבה עניין בריאותי של אחד מבני משפחתו, עניין רציני, ומכיוון והוא לא גר פה קרוב על ידינו שאפשר לבוא ולקפוץ, הוא אני אקריא, הוא עובד בארכיון ראש פינה, הוא אחראי על הדיגיטציה ועל תהליך המחשוב והכנת החומרים כחלק מפרויקט ראי. עבודתו כוללת מיון, תיוג ותיוק על פי סטנדרטים שנקבעו על ידי הספרייה הלאומית. במקביל מטפל בקליטה של חומרים חדשים מן המועצה המקומית. הוא שותף בהקמת ארכיון ומוזיאון ליהדות רומניה המתעתד לקום בראש פינה. ניתן איזה מקום ובית ומוזיאון. בימים אלה הוא שוקד על לימודיו לתואר שלישי באוניברסיטת חיפה בנושא צמיחתה של התנועה הציונית ברומניה והשפעתה על היישוב היהודי בארץ ישראל. יושפט, הפרס הזה מונק בדרך כלל לארכיונאים צעירים בתחילת דרכם. יושפט הוא ארכיונאי צעיר בתחילת דרכו. מי שחבר בפורום, רואה את השאלות שלו החכמות ואת ההתעניינות שלו במקצוע. מהיכרות אישית שלו איתנו דרך ארכיון פתח תקווה, אנחנו בקשר טלפוני תומך, קבוע, מייעץ, אנחנו חונכים אותו בחמימות, ולכן מצאנו לנכון להעניק לו את פרס ארליץ השנה ולעודד את העבודה שלו. עכשיו, מכיוון ויושפט לא פה, אז אני אלחץ את ידך בשמו. אני חייבת להגיד לכם שהיו לי איתו אתמול התכתבות בוואטסאפ מאוד נרגשות, ואני אמרתי לו שלא תבוא, כי זה, אתה צריך להיות במקום אחר כרגע. אז זאת התעודה. אז אנחנו נצטלם, אנחנו נשלח לו, ובהזדמנות, אני הבטחתי לו שבהזדמנות אחרת, ביום עיון אחר, אני אציג אותו בפני האנשים כדי שתראו ותכירו בחור חרוץ ורציני. זהו, תודה. יש כמובן פרס, אבל בסדר, וגם כמובן שהמחאה תשלח, בוודאי. סליחה, אני יכולה לא